שלום חברים, היום אני עושה ולוג של צמידי ריג'ראג', ומי שלא מכיר אני אראה לו עוד מעט מה זה צמידי ריג'ראג'. אני אראה לו בסוף הסרטון, סבבה? אז תעשו לייק ועוקב, ובואו נתחיל מצמיד מספר 1. צמיד מספר 1 הוא אני לא ממש עפה עליו, אבל הוא כאילו יש בו משהו שלא מתאים לי, לכן אני אתן לו 4.5 מתוך 10. אז בואו לצמיד מספר 2. להגיד הבא, מספר 2. לא משנה, בואו. אז זה צמיד מספר 2. אני לא עפה עליו, כאילו יש בו את היופי וזה הצבע, אבל אם מסתכלים מקרוב זה לא וואו בכלל. אז כאילו אני אתן לזה 5 כן, מתוך 10 לזה. אז בואו למספר 3. טוב, זה צמיד מספר 3. אמנם הוא כזה סבבה כזה והכל, אבל לא משהו. כאילו, יש מצב שאני אשים, אחרי זה אני אחליט איזה צמידים הכי אהבתי, ואני אראה ביניהם מה אני הכי אהבתי כאילו ממה שאני אבחר. אז לא וואו, כן, אבל חמוד. אז בואו למספר 4. מספר 4 נראה לי יותר לבנים מאשר לבנות, אבל יש מצב. למספר 3 לא נתתי דירוג, אז אני אתן לו 5 מתוך 10. גם לכתום עם הצהוב תן 7 מתוך 10, משהו כזה. אז בואו לצמיד מספר 5. אז זה צמיד מספר 5, או כמו הצמיד הזה, דומה ממש, חוץ מהוורוד. אז זה כאילו, לזה אני אתן 7.5 מתוך 10, כי התחברתי קצת, אין בו משהו מיוחד או משהו. אז בואו לצמיד מספר 6. צמיד מספר 6 יותר לבנות כאלה שחושבות על עצמן כל הזמן, אז פחות כאילו התחברתי. תן לו, אל תתייחסו, ניתן לו 4 מתוך 10. בואו לצמיד הבא. טוב, זה הצמיד מספר 7, סליחה שלא אמרתי. הוא הצמיד שיותר התחברתי אליו, אבל עליי לא, אל תתייחסו. עליי ממש לא. לכן אני אתן לו אני אתן לו 7, 6, משהו כזה מתוך 10. אז זה הצמיד האחרון, ובקישור למטה אני אראה לכם מה אני עשיתי, זה צמיד ריג'ראג', ומי שלא ידע כנראה שהוא עכשיו ידע מה זה צמיד ריג'ראג'.
אז עכשיו אני בוחרת כמה צמידים שהתחברתי אליהם. אז ואז אני אראה לכם מה הכי התחברתי אליהם. אז בואו נראה. אוקיי, אז בחרתי 3, את כל השאר שמתי בצד. אני אגיד לכם מה השלושה. הצמיד הזה, והצמיד הזה שעכשיו הוא לא ממש יפה, אבל לא הנה התחברתי אליו. אל תתייחסו לרקע. אז זה. עכשיו אני אראה לכם. טוב, אז עשיתי שורה של הצמיד. אז בואו נתחיל ממספר 1. טוב, מספר 1 הוא סבבה. לא יודעת, נראה לי 8, עכשיו 8.5 מתוך 10. לא מתה על זה. 8.5. ובואו לצמיד 2. אז זה צמיד מספר 2. עכשיו גיליתי שזה כאילו יותר לבנים, או שאמרתי את זה כבר, לא זוכרת. כאילו זה. ולא ממש זה, כאילו, תנת לזה 7 מתוך 10. סגול. עכשיו, יש לי התלבטות בין הוורוד הזה, בין הסגול הזה. לא יודעת, יש לי משהו. נראה. אוקיי, יש לי. זה 7 מתוך 10. אז אני אעשה הגרלה, תעשו טופים בבית. אז נעשה, תגידו לי בתגובות מי אתם חושבים שניצח. הסגול, הכתום או הוורוד. מה שבא לכם. זה שתי צבעים. אז כאילו אני עכשיו מערבבת את כולם, ואחרי זה אני אבחר את מי לקחת. טוב, אז תעשו טופים, כי זה הצהוב והוורוד. בבוש, הנה הצהוב והוורוד. מהממים. תגידו לי בתגובות מאיזה צבע אתם הכי אהבתם. בסדר? ביוש.